Vita, מה קורה? ברר, ברר, מה קורה? עוד חולצה, פרר, עבור, מה קורה? יופי, שבר, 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 הלאה. אה? אה? אוקיי, יופי. מרחק רגל, הלאה, סע. הלאה, שלוש. שבר, ארבע. חמש, תוציא אוויר. שש. שבע. שמונה. תשע, עוד. עוד אחד. מעולה, בוא. שלוש, ארבע, קצה אוויר, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, יופי, תעבור לשק, עשר בעיטות בשק, קדימה, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מעולה, ארבע, אתה לא נושם, חמש, שש, שבע, שמונה, עזוב את הראש, אל תעבוד עם הראש, שמונה, תשע, עשר, יופי.